חזק וברוך. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. למה אמר בארץ מגורי אביו? פרשים אמרו, כך מובא במדרש גם, שמי שגר בארץ ישראל צריך לשבת ביראה ופחד, לא כמו בחוץ לארץ. חוץ לארץ, ארץ העמים. תדעו כמה חמור אלה שיוצאים לחוץ לארץ. טיולים, סיבות, הוא אומר אני הולך לקברי צדיקים, יענו. הוא הולך לאכול, לשתות, לראות את העולם, להסתלבט, ואומר קברי צדיקים. צדיקים היו שמחים אם היה נשאר פה. אז בחוץ לארץ, תדעו, יש שני דברים. האדמה שלה טמאה, האפר שלה טמא. עד כדי כך, בזמן שבית המקדש קיים, כשנוגע באפר חוץ לארץ, נטמא. דבר שני, האוויר שלה טמא. ואילו ארץ ישראל, אווירה טהור ואדמתה טהורה. הרמב״ם, תראו מה כותב, הרמב״ם עליו השלום, איזה מסירות נפש, כשעלה לארץ ישראל לפני 850 שנה, ובדרך האונייה התחילה להשתולל, השטן לא יכל לסבול, והיה בצער גדול, יום שלם הוא מספר שם, שהוא עמד על הסיפון, והאונייה הייתה עולה ויורדת, ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, וכל הזמן היה עומד הרמב״ם על סיפון האונייה ובוכה וצועק לקדוש ברוך הוא. הוא ידע שהשטן נלחם בו שלא ייכנס לארץ ישראל. תראו כמה המסירות נפש, עד שעשה את אותו היום יום תענית כל ימי חייו, כמו הוא כותב. וכתב, באותו יום אני לא יוצא בשום אופן לשום מקום, אלא אני יושב לבדי בביתי ויושב ועוסק בתורה. כמו שאותו יום לא היה איתי אף אחד בעולם, רק קדוש ברוך הוא למעלה, יחד איתי פה, כך קיבלתי עליי, הוא כותב, כל שנה ושנה לעשות כן. תראו כמה ארץ ישראל יקרה. ואם אדם עושה פה עוון, זה חמור מאוד. גם שמה חמור מאוד. שם יש חילול השם, אבל האוויר של ארץ ישראל טהור. אדם פה, התפילה שלו עולה למעלה, עושה פעולות נשגבות מאוד. לימוד התורה פה בארץ ישראל אין כמוהו, אין ערוך אליו. עד כדי כך שחכמי התלמוד כתבו, חד מניהו כתרי מינן, כלומר רב אחד מארץ ישראל, שקול כמו שני רבנים בחוץ לארץ. ואז היו, עיקר התורה היה בבבל. שם היה אביי, רבא, רבא בר נחמני, רב זביד, רב נחמן, מי לא היה שם? ענקים שבענקים, רבי זירא ועוד. אבל בכל זאת המדרגה של ארץ ישראל אין כמוה. יכול קצת תגביע את זה. אז לכן זה נקרא מגורה, יפה. מגורה, הכוונה לשון מגור, פחד. וישב יעקב, עכשיו הכנס יעקב אבינו לארץ ישראל, ארץ ישראל נקראת מקום של יראת השם. זה, מכאן אנחנו ניכנס לעוד, יש עוד סוגיה מעניינת מאוד. ידוע, מדי שנה בשנה עושים לנו צרות שמגיע הבאייר. למה אתה לא אומר הלל? למה אתה לא אומר שהחיינו? למה אתה לא אומר זה? למה? למה ולמה ולמה? לא לומדים תורה ושואלים אותי למה. הסיבה היא, תדעו, מה הסיבה? דוגמה, היה לנו בחנוכה, עוד מעט מתקרבים הימים האלה, איזה ימים קדושים. ואנחנו אומרים בהם הלל גמור. כל יום ויום, אין לך דבר כזה. אפילו בפסח אין דבר כזה. פסח אנחנו אומרים ביום הראשון וביום האחרון. שאר הימים בלי ברכה ובדילוג. אבל בחנוכה כל הימים מלא מלא מלא. אז שואלים אותך, למה אתה לא אומר ביום ה' באייר?
יש שישה טעמים למה אנחנו לא אומרים. אחד מהם, זה לא אני אמרתי, מרן רבנו עובדיה יוסף בספרו שביע עומר כתב תשובה. אחת הטעמים שכיוון שהנס היה לא עם רוב עם ישראל, היו פה רק 500,000 יהודים. 15 מיליון יהודים היו בחוץ לארץ, מפוזרים בארצות תבל. אז לא היה להם הנס, הם לא עברו את הנס. וצריך שיהיה רוב ישראל, יהיה להם נס, ואז יעשו הלל. בחנוכה היה רוב עם ישראל פה, כי היה בית המקדש. פורים לא אומרים הלל, למה? הגמרא אומרת שאנחנו אומרים את המגילה, זה במקום הלל. קריאת המגילה, היינו הללה, כך אומרת הגמרא. אבל למה אומרים הרי זה היה בחוץ לארץ? רוב עם ישראל היו תחת הגזרה של אחשוורוש, כי הוא מלך מהודו ועד כוש, והוא גזר בארצת המן הרשע, יימח שמו וזכרו, לאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. אז הגזרה הייתה על כל עם ישראל. פה לא היה הגזרה על ישראל. אבל עכשיו, ברוך השם, התרבו היהודים. אמנם יש לנו גם מעורבים איתם שמרחם. עד שיבוא אליהו הנביא, משיח צדקנו, ואז נדע מי יהודי, מי לא יהודי, מי כהן, מי לוי, מי ישראל וכו' וכו' וכו'. אבל בינתיים אנחנו פה בארץ ישראל. צריך אדם להיזהר. אם עושה איזה אבון, לא לישון, הלו! היי! מי זה ישן פה? מזמזם לי באוזן. אז בארץ ישראל, מי שעושה עבירה, זה חמור מאוד פי כמה מחוץ לארץ. כנגד זה, עושה פה מצווה, זה פי כמה מחוץ לארץ. מתפלל פה, איך אמר יעקב אבינו? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. כמה, יש הרבה, בלי שכל, מסכנים. רואים, פרסומות, אנשים רודפים אחרי הפרסומות. ואין, לא שומעים, לא לתורה, לא לכלום. התורה הקדושה, כמה אומרת, תמיד עיני אדוני אלוהיך הבא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. זה ארץ ישראל. השם בא ושואל אותי, הרב, אני יכול לנסוע לחוץ לארץ, להתפלל על קברי צדיקים? תגיד לי, יש לו טיפת שכל לאיש הזה? טיפה שכל יש לו? אני שואל אותך. אתה יודע מי קבור פה? פה מערת המכפלה, יש יותר מאבותינו הקדושים? אברהם, יצחק, יעקב, והאימהות. שרה, רבקה, רחל ולאה, קבורים פה. אתה עוזב את ארץ ישראל, הולך לי לחוץ לארץ, להתפלל על איזה קבר צדיק. תראה ספר חסידים בכתב לפני 900 שנה. כתב אותו רבי יהודה חסיד. הוא כותב על גרמניה, שאם מישהו הולך מעיר אחת בגרמניה לעיר השנייה. נגיד נסע מברלין לברן, איך קוראים לעיר השנייה שם? איך? מינכן, צריך חמוד שם. נסע למינכן. והוא הולך למינכן להתפלל על קברי צדיקים שבמינכן. הוא כותב, הצדיקים שקבורים בעיר ברלין, בעיר שלו, מקטרגים עליו בשמיים. ואומרים לו, אנחנו לא צדיקים, אתה הולך לשם להתפלל, שם יש צדיקים, פה אין. אז אם בחוץ לארץ כך, בארץ ישראל על אחת כמה וכמה. אז לכן אדם ילמד מה צריך ולא כל אחד יגיד לך משהו. יש אחד, קרא לילדה שלו, תהילה. אז שאל אותי, אם יוד או בלי יוד? אמרתי, לא בלי יוד. למה? מחילה, אם אני עונה, אני יודע מה שאני מדבר. יש לי אסמכתה. רבנו הארי כותב שאנחנו אומרים לפני תפילת שחרית, לפני העמידה, תהילות לאל עליון גואלם.
תהילות, זה פעמיים תהילה, נכון? תהילה, אחד ועוד אחד, מאוד רבים שניים. מי אלה תהילות? אומר רבנו ארי, יש למעלה שתי עולמות. עולם העליון זה כנגד לאה. עולם התחתון כנגד רחל. כל אחת מהם נקרא תהילה. הם, למה? הם מהללים את הקדוש ברוך הוא כל יום. במה מהללים? מה שאנחנו עושים פה. מפללים, לומדים תורה, עושים מצוות. אז הם עולות, וכל אחת מספרת מה ישראל עושים כל יום. והם נקראות תהילות. אומר רבנו ארי, תכוון תהילה תף, ה, למד, ה. כמה יוצא? נו, כמה גימטריה? 440. נכון? תל אביב, כמה יוצא את זה שלה? 430. נו, תחליט. תל 430. אביב, יש שם יוד, 440. יש לך א', ב', ב', עוד חמש. עוד חמסה בעינום של הערבים, שהם כל הזמן מסתכלים על תל אביב. מה יש ב-440? אומר רבנו ארי, אם המילה עצמה יוצא אמת. זה עולם למעלה אמת. מי היה אמת? מדרגת יעקב אבינו. הוא היה איש אמת. עליו נאמר, תיתן אמת ליעקב, חסד אברהם. אז הוא יעקב אבינו היה חתום במידת האמת. והוא לכן נשא שתי נשים העיקריות שלו, לאה ורחל. לכן אנחנו עושים בלילה תיקון רחל, תיקון לאה. תיקון רחל זה כנגד העולם התחתון ששמו כנגד רחל אמנו, שם הבחייה. תיקון לאה זה למעלה. אז הם מקיים תהילות. זו הסיבה שלא כותבים תהילה עם יוד. שאחד, חכם אחד אמר, צריך לכתוב עם יוד. עם הארץ! אתה לא מבין, אל דבר. למה אתה מחווה דעה בדבר שאתה לא יודע מה הוא? מאיפה המצאת את זה? איפה כתוב תהילה עם יוד? תפתח ספר תהילים. תהילה לדוד, אמרך למלך. איך כתוב שם? כתוב עם יוד? מה אתה מסתכל עליי? לא ראית סידור בחיים שלך? תהילה לדוד. תהפה למדה. עם המילה זה יוצא אמת. הנה הוא לא מאמין לי, הוא מסתכל. כן, אין דבר. מותר, מחול לך. יענו, אם יהיה כתוב יוד, אז המדפיס לא טעה. אני טעיתי והוא לא טעה. הוא יותר חכם ממני. בראבו עליה, כן, נבדוק. נבדוק אותו, לא נבדוק אותי. קיצור הדברים, צחקתי איתך, אין דבר. אז תדעו כמה מעלת ארץ ישראל היא גדולה מאוד. פה קבורים האבות והאימהות. הם מגנים עלינו. זאת ועוד. אדם הולך לאיזה קבר שצדיק, נאמר עכשיו הולך קבר רבי שמעון בר יוחאי, על העיני או על הרסי, הולך קבר רבי מאיר, קבר רבי עקיבא, נתן בן עוזיאל, עוד, חושי ערכי, היית שם פעם? כפר ירקה, טיול? אני לא עושה טיולים, אני הולך להתפלל, לא טיולים. אז הולך, קבר, נתן צוציתה, זה בצפת, נחום איש גם זו, מתפלל שם, ואומר לצדיק, תתפלל עליי, אני בצער, עם ישראל בצער, תפלל עליי. מה עושה הצדיק? הולך, לוקח את התפילה, כך זוהר כותב, לא אני אמרתי, רבי שמעון אומר, הולך עם התפילה שלך, עד מערת המכפלה בחברון, ודופק שם בדלת, ואומר, הנה יש לי תפילה שזה הביא וזה הביא וזה הביא, בבקשה. אז תגיד לי, אתה נוסע עד, לא יודע איזה ג'הנם, באוקראינה, או עד, אני לא יודע איפה, ברוסיה.
ומתענה שם, ומפרנס גויים, שיקורים, רשעים, אלימים, בריונים, בשביל להתפלל שם, והתפילה משם תבוא לכאן. למה אתה עושה ככה? תלך ישר ככה. סע בכיוון החץ. אלא מה? הוא רוצה לטייל. להשוויץ, הוא ספר החברים שלו, אתם יודעים, הייתי וזה, הייתי ופה, הייתי שמה, הייתי... הוא לא יודע. זאת ועוד, שעוד דבר שלישי לומר לכם. רבי אליעזר פפו, שמעתם עליו? כן? בעל פלא יועץ. כתב אולי 60 ספר. פלא יועץ זה הכי מפורסם. אבל יש לו ספר הלכות, חסד האלפים, של רבי אליעזר פפו. הוא כותב פירוש, שתדע שהנשמות של הצדיקים, אפילו שהם נקברו בחוץ לארץ, יש להם מדור פה. הוא כותב יותר מזה, מביא את פרקי המקור, פרקי דרבי אליעזר. שכל צדיק וצדיק שנפטר בחוץ לארץ, קוברים אותו שם, המלאכים מביאים את נשמתו ושמים אותה בירושלים העליונה כאן. זאת אומרת, הוא הולך לשם, הוא לא נמצא בכלל, הוא נמצא פה. אז תלך לכותל המערבי, שם שער השמיים. והכו אבינו העיד, ויאמר אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. או תלך להר הזיתים, שם כל הצדיקים, כל הצדיקים שם קבורים. ומה יש בהר הזיתים? עוד מעט יבוא המשיח, תשאל את דן, הוא יספר לך. שם התוכניות הסודיות, הכל אצלו, שתדעו. אז יבוא המשיח, ומיד יורד אור מלמעלה, ויבקע הר הזיתים, הפסוק אומר. ייבקע הר הזיתים. וכל המתים יוצאים משם. וכל המתים שבכל הארצות בעולם, גם אלה שטבעו בים, גם אלה שנשרפו, כולם יוצאים מהר הזיתים וקמים משם. וכתוב בפסוק, והתייצבו כמו לבוש. כלומר, הם נקברו עם תכריכים, הם קמים עם איזה בגדים מפוארים. אז חכם אחד שאל בגמרא, מאיפה תביא לי ראיה שככה, לא כתוב בפסוק, למה הוא שאל אותו? כתוב בפסוק, אין כל חדש תחת השמש. לא יכול להיות דבר שונה, משונה בעולם. אמר לו, לא, יש. יש לזה דוגמה. מה? אמר לו, תיקח חיטה, תזרע חיטים, תזרע חיטים. אין לך, תיקח חיטה, תזרע בגינה שלך. ויצמח שיבולת. ותראה, יוצא שיבולת. חיטה אחת. היא הייתה ערומה. בלי לבוש, בלי קליפה, בלי כלום. כמו שהיא, חיטה. הכנסתי אותה לאדמה, ושמתי, זרעתי אותה, ושמתי מים, ומה שצריך דשן, יוצא, אחרי שבועיים יצא לך איזה ירק, וילך, יגדל, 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 אם הכל יהיה בסדר, יוצא שיבולת ענקית, וואו. ומה יש שם בשיבולת? יש שם תבן ומוץ, וכמה לבושים יש על החיטה. חיטה שנקברה ערומה, אומרת הגמרא, יוצאה בכמה לבושים. יש שם תבן ומוץ, והחיטה עצמה יש לה קליפה וסובים, והכל. אתה צריך לחוות את החיטה כדי להפריד את הקליפות מהחיטים. אתה עבדת פעם בזה? אני אקח אותך פעם, בסדר. ואז יוצא לך חיטים, צדיקים שנקברו בלבושיהם, הרי קוברים את היהודים, לא יבוא ולא יהיה עם תכריכים, על אחת כמה וכמה שיוצאים בכמה לבושים. אז זה בארץ מגורי אביב. זה רציתי רק שיהיה לנו פתיחה. אבל רבותיי, ימי החנוכה, הנה דופקים בדלת. יום ראשון בערב, אנחנו מדליקים נר ראשון. למה זה נקרא חנוכה? יש הרבה טעמים, 7 טעמים מובא במפרשים, ואפילו יש יותר גם.
אחד מהם חנו בקף ה. היוונים עם מחשמה וזכרם עשו לנו הרבה צרות. מה היה? אז בזמנם, זה לפני 2,400 ו-500 שנה, כל הזמן היה מלחמות בין פרס ליוון. אלה היו שתי המעצמות העולמיות. אתה תראה, והיא בימי אחשוורוש, אחשוורוש, המולך מאוד ועד כוש, 7 ו-20 מאה מדינה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שרה ועבדם. מה קרה, עשה משתה 3 למולכו? ממתי עושים חגיגה מלות 3 שנים? תעשה מלא 10 שנים, נגיד 25, חצי יובל, יובל שנה, מה היה שם? אז הפסוק לא בא לתאר לנו, תפתח את המדרש ותראה. הוא היה לו מלחמה ארוכת טווח, עשה מלחמה גדולה עם מלך יוון. ומלך יוון כבש את כל אירופה וכולל אסיה, שזה כולל גם את פרס, גם את הודו, גם את ארץ ישראל, הכל, הכל היה תחת ידו. בא אחשוורוש, הביא צבא, נלחם, גרש אותם וכבש את כל המדינות ונהיה מלך על כל אירופה וכל אסיה. אסיה המזרחית, המערבית, הכל. אפילו תימן, מה אתה עוד רוצה? הכל, הוא כבש. ואז עשה משתה. 150 יום. 50 ומעט יום. מה? ובמלואות הימים האלה עשה ליושבי שושן הבירה, שבעת ימים. בסדר. אז מה היה פה? היה מלחמה יוונים עם הפרסים. ואז ניצח מלך פרס. אבל זה לא המשיך ככה. היה חורבן בית המקדש, אתה זוכר? בית ראשון, נכון, נחרב? הוא נחרב לפני 2,470 ו-90 שנה בערך, ככה, 70-90. לא ניכנס כעת בדיוק לחשבון, אפשר לעשות את החשבון. כמה היה לחורבן בית המקדש עכשיו, השנה, שנה שעברה? 50. איך? 1950. תוסיף על 1950, 70 שנה של גלות בבל, יהיה לך 2020. תוסיף עליהם, אז 2020, יוצא לפני 2020 שנה, תוסיף עליהם עוד את 410 של בית ראשון, ואז תקבל את החשבון. אבל 2020, אז נחרב בית ראשון, לפני 2020 שנה. נחרב בית ראשון, וגלו דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, אלה היו ראשי הלשכה של נבוכדנצר הרשע. היו שם דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. והם היו השרים שלו העיקריים. כך כתוב בספר דניאל, תקרא פרק ראשון, הוא מתאר שם. מה עשית לי היום? קיצור הדברים, אלה, אז זה היה, אחרי זה מה כתוב בפסוק, תראו גם בספר מלכים בסופו, גם בדברי הימים. במלאות הימים האלה, כתוב שמה, העיר השם את לב כורש מלך פרס, וגם במכתב למור, כורש היה מלך טוב, הוא האמת יצא, יצא גם מבבל, גם מיוון, התחברו, סליחה, פרס ובבל, התחתנו המלכים ביחד, ונולד כורש. כורש בפרסית זה היה כלב. ולמה קראו לו כך? כי היה התעברה, המלכה התעברה מכלב. ואחר כך הביאה מבעלה בן, אז קראו לו כורש על שם, על שם הכלב. אבל הוא היה מלך טוב, והוא החליט לבנות את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא העיר אותו.
מה פירוש העיר השם? תדעו, כל מלך ומלך שיש, אני לא מדבר על נשיאים, נשיאים גם כן, אבל מלך בעיקר, יש בו ניצוץ של השכינה הקדושה. אפילו גוי? אפילו גוי. והניצוץ של השכינה הקדושה בתוכו, והיא אומרת לו מה לעשות. כורש זכה שהקדוש ברוך הוא אמר לשכינה שתעיר אותו את כורש, ועלה לו בדעתו לבנות בית המקדש. והוא מיד קרא לעזרא הסופר ונחמיה, ואמר להם, בואו תעלו לירושלים, תבנו את בית המקדש. ולא רק זה, כל מי שיעלה ויבנה, יקבל ממני כסף משכורת. אז הוא אמר, כל מי שעולה, ואז הוא עזר בבניין בית המקדש. והיה מספק להם גם אוכל, תבואה, חיטים, שעורים, ומזון, שמנים, סלטות, קמחים, כל מיני, כל מוצרי היסוד, סיפק להם חינם אין כסף. והם בנו את בית המקדש, עבדו, והיו עובדים ביום, כך כתוב בפסוק, מעלות השחר עד שקיעת ההמה. בית המקדש אסור לבנות בלילה, רק ביום. למה הוא מאיר לעולם, צריך להיות יום. והיו עובדים, בלילה היו ישנים, נחים, ועוד פעם ביום עובדים. והיו עובדים, גמרו את בניין בית המקדש, הנחו אותו, ואז הפרסים נתנו לישראל אוטונומיה, מה שקוראים אוטונומיה. והיינו פה אנחנו תחת ממשלת כורש מלך פרס, תחת חסותו, ואוי ואבוי היה מי שהיה מתעסק פה עם היהודים, היה... וזה נמשך 130 שנה. יש פה מסכת עבודה זרה? יש שס? אם יש פה, תביא לי רגע. אני אקרא לך אותו. אשר כוח. נורו. מה, דורת? פריעה דמאן. תכתוב פרידמן, פריעה דמאן. כן. אז זה במסכת עבודה זרה, בהתחלה שם, בוא נראה, דף תת. אני חושב שזה דף תת. בוא נראה. וואי וואי, לא הבאת איתו זכות מגדלת, אבל אין דבר, הנה. עכשיו המסכת עבודה זרה דף תת, תנא 440 מוטמניה שנין הוויין, כי מעיינת ב... מהנפש אשר עשו בחרן. כן, אז הגמרא אומרת שמה, הנה. הנה, זה מתחיל בעמוד הקודם, כך כתוב. תכתיב, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא. מלמד שהמקום גורם. 180 ותולה ואתה נרבי יוסף ברבי. מלכות פרס בפני הבית 34 שנים. 43 שנה כורש שלט ונתן לנו פה אוטונומיה. אחרי זה, עוד פעם באו יוון, איזה אלכסנדר מוקדון, נלחם איתו, הוא היה מצביא חזק מאוד, גירש אותו וכבש את פרס. ואז התחילה מלכות יוון. מלכות יוון בפני הבית 180 שנה. אז שמת לב כמה היה בהתחלה? 34 זה היה פרס. אחרי 34, 180 שנה היו היוונים פה. אבל לא עשו לנו צרות. היה, והתחלפו כמה מלכים, מתו, יש שם בהיסטוריה, כתוב שם כל השמות שלהם, גם במדרשים. הגיע עמך שמו וזכרו, אנטיוכוס השלישי. באנטיוכוס השלישי, זה השתגע, התחיל לעשות צרות ליהודים. ואז גזר גזרות. הוא היה שולט פה, ואז גזר גזרות. קודם כל, היום אחד פרץ לבית המקדש, והרס שם הפרץ 13 פרצות בחומה של הר הבית. יענו, אין קדושה של הר הבית, חס ושלום.
ומי שרוצה ייכנס. ואחרי זה עשה כל מיני, והביא את היוונים, למה? והכל התחיל תוכניות הליבה, ללמד אותם, את היהודים, ללמד אותם כאילו חוכמה, חוכמה יוונית. ואז התחיל לשכחם תורתך, ולעבירם מחוקי רצונך. והתחיל ללמד אותם כל מיני שפות, הלו! עוד פעם, אני אמרת לכם לא לישון היום. היום אין לישון. מי שישן יש לי אקדח טויזר, דרבלק. אז בקיצור הדברים, עשה הרבה צרות. אחרי זה גזר, שלא ישמרו חודש כדי שלא יהיה טהרת המשפחה. לא יאמו לו את בניהם ולא ישמרו שבת. היו בורחים מסכנים למדברות, לשדות, למערות, יושבים שמה ושומרים שבת. ואחר כך חוזרים לבית, עד שהוא היה שולח את העמי אל האנשים שלו, עם מחשמה וזכרם, אבותיהם של אלה הכלבים שיש לנו פה, שרוצים לשלוט עלינו, מתייבנים, יהודים שנעשו מתייבנים, בקיצור, אתם יודעים כבר במה מדובר, ואלה הלכו, התחילו להלשין, היו עוקבים אחרי היהודים, מי שומר שבת, הולכים אומרים להם. הגיעו לאיזו מערה אחת, היו שם 100 איש ואישה בתוך המערה. באו עליהם היוונים, אמרו להם, אתם יוצאים מפה או לא? אם לא תצאו, אנחנו נהרוג אתכם. אמרו, לא נצא. הביאו עצים ושרפו אותם חיים ונחנקו שם בתוך המערה. ואם תשאל, הרי רק 3 עבירות יארג ואל יעבור, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אבל השבת, אם אדם חס ושלום בשבת חולה, מרגיש לו טוב, אני מחלל שבת בשבילו. אלא שעת השמת שני, כך אומרת הגמרא, זה כאן במסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שבזמן שהגויים רוצים לעקור מאיתנו את הדת, אנחנו נמסור עצמנו למוות על כל דבר שהם יגזרו. שעת השמת. זה אם אתה חי חופשי אל עצמך, אז את שבת אני יכול לחלל להציל נפש מישראל. אבל אם הגוי בא ואונס אותך לחלל שבת, יהרג ואל יעבור. אז אחר כך אישה אחת מסכנה, מלה את בנה, בעלה כבר לא היה שם, ברח, לא יודע איפה הלך, מלה את בנה, עלתה לראש הגג. צעקה לקדוש ברוך הוא, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה, והחיילים היוונים באו לתפוס אותה עם הילד, היא קפצה ומתה עם הילד. וכן על זה הדרך. אחרי זה מה היה? הבת של מתתיהו הייתה צריכה להתחתן, היה שמה חנה. אמי התחתנה עם הבן של החשמונאי. היה שם חשמונאי ובניו, 12 ילדים היה לו, כל אחד גיבור חיל, גם הם כהנים. אז היו נתחתנים כהן עם כהנת. זאת ישבה, והיא יודעת עכשיו מה הם גזרו, שכל כלה שעומדת להתחתן, צריכה ללכת קודם למושל. תבעל לה, הגמון תחילה. זאת הייתה יושבת והם יושבים, אוכלים, סועדים, ושרים ומנגנים, עמדה וקרעה את הבגדים שלה. קרעה את הבגדים. קם עליה יהודה אחיה, יהודה המכבי, הוציא את החרב. אמר לה, את בת כהן, איך את מחללת את עצמך? את קורעת בגדים כאן ליד כולם. מה זה? אמרה לו, אתה אומר לי, מה זה? אתה לא מתבייש? אתה גיבור חי, יש לך חרב עליי, אתה גיבור? והיוונים, אתה יודע מה עוד שעתיים עומדים לעשות לי? ואתה שותק. מיד אביה היה זקן, מתתיהו, קם כמו אריה, ואמר מי לשם אליי. אמר לחשמונאי, אתה יש לך 12 ילדים, ואני יש לי 4, יחד 16, ואני איתם 17 איש. אנחנו נעשה מרד. ואז יצא החוצה והתחיל לצעוק, אין יוונים, אין כלום, מי לשם אליי. זה אנטיוכוס, גזר עליהם גזרות שלא הצליחו. ואז הצטרפו יהודים מכל הארץ. זה התחיל באזור המכבים,
איפה שהיום כביש 443, ומשם התפשט לכל הארץ, מרד נגד היוונים. היו פה היוונים למעלה ממיליון חיילים, ולא הצליחו. 3 שנים נמשכה המערכה. מה הם לא עשו? נכנסו לבית המקדש וטימאו אותו, טימאו את השמנים. ומה לא עשו? הלך יום אחד מתתיהו, פלל הקדוש ברוך הוא, אמר למושל היווני, ראש הצבא שלהם, אני מוכן, חס ושלום, הוא אמר לו שהוא מוכן לעבוד עבודה זרה בתוך בית המקדש. אבל אני לא רוצה שיראו אותי אחרים, אני איתך לבד. אמר לו בסדר. הכניס אותו בפנים, התפלל הקדוש ברוך הוא וצעק ליד ארון הקודש, והלך איפה המזבח, זה בא, אמר לו הנה אני עובד כעת, הוא יעבוד עבודה זרה, זה הביא את הצלם שלו, איך שהוא הוציא את הצלם, זה הוציא את החרב, תקע בלב שלו והרג אותו במקום. תרוש הצבא. יצא החוצה והתחיל לצעוק, מי לשם אליי? ואז ראו שהוא הרג את הרמטכ"ל שלהם, אמרנו. ופרץ המרד 3 שנים, גזרות על גזרות על גזרות על גזרות, עד שבקפה בכסלו, הקדוש ברוך הוא שמע צעקתם והציל אותם. אז מה היה? פה היה רוב עם ישראל היה כאן, והיה שם ונמסרו רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, תמאים ביד תאורים, זדים ביד עוסקי תורתך. אז נהיה נס גדול, והלכו לחפש. מה היה? הכהן הגדול היה מכין שמן בבקבוק מיוחד. בקבוק מכיל 200 גרם. אתה שומע אותי, חכם ישחק? זה לא בקבוק, זה היה חרס, כלי חרס. וכל 200 גרם חתום עם פקק וחותמת של הכהן הגדול. והיה שם את זה בשורה בבית המקדש, כל לילה מוציאים בקבוק אחד ומוזגים לכוסות. יש 7 כוסות בתוך המנורה עם 7 קנים, ממלאים אותם ומדליקים את הנרות. מתי? בערב. ועלות אהרון את הנרות בין הארבעים. איך שנהיה שקיעה? מדליק את הנרות. גם בין ערב שבת. את המקדש, הכל היה בשבת רגיל. מקריבים קורבנות, מדליקים רק של אנשים לא. של ציבור, קורבנות ציבור מקריבים. אז הוא היה עושה, והם חיפשו את כל השמנים, טימאו אותם. וזה הפח הזה נשאר. מאיפה היה הפח הזה, אתה יודע? יעקב אבינו, נכון? היה לו מקל, במקל שלו היה בפנים שמן. אותו שמן, אומר המדרש, נשאר, הביא אותו ספר גלי רזיה. גלי רזיה היה אחד מגדולי בעלי התוספות. היה איש קדוש מאוד. והוא כתב את הספר הזה, הוא כתב, מצאתי מדרש, שזה היה שמן של יעקב אבינו, שלא נגמר לעולם. וזה השמן נתן לאלישע, שאמר לה, כלים ריקים, אל תמעיתי, ואמר לה, ואת ובנייך תחיי בנותר, לא לישון, ואת ובנייך תחיי בנותר. מה זה בנותר? הגמרא אומרת, את תחיית המתים. ככה היה. והשמן הזה, זה היה פח השמן, מאותו שמן היה. הכהן אפילו לא ידע מהשמיים. ולכן זה לא נגמר, דלק כל 8 ימים. עכשיו רק אני אסיים לכם כמה שנים מה היה בבית המקדש. אז הגמרא אומרת, 34 זה היה פרס. אחר כך 180 יוון. אחרי 180, 3 האחרונים מתוך 180 היו מאוד מאוד קשים. כל המלחמות והגזרות היה אז. נגמר בכף ה' בכסלו, באו החשמונאים ושלטו במקומם. החשמונאים כהנים הם. ואז עבר המלכות מאב לבן. יש בסדר הדורות תקרא, כתוב שם השמות של כל המלכים שהיו מהחשמונאים.
ממלאך מתי פלה אחים עד שמתו כל האחים, אחר כך הבנים שלהם. והגמרא אומרת שלא טוב עשו, היו צריכים לתת את זה לשבט יהודה, כי הוא המלך, אבל הם לקחו את המלכות. בסוף מה היה? הגיע הורדוס. הורדוס במזרע של זה, גר אדומי היה, מאגריפס המלך. בא הורדוס והוא שלט כמה שנים, הוא והמשפחה שלו 103 שנים. ואז יוצא לך בדיוק 420 שנה של בית שני. זה היה הסדר. אז ככה היה, וזה היה הסדר עד החורבן. אז איך שהורדוס סיים, אחר כך הרב את המקדש בעוונותינו הרבים. הוא הרג את החשמונאים, את כל החשמונאים, נשארה בת אחת, הלך שם אותה בתוך הדבש, לשמר את הגוף שלה. והיא עמתה לגג, והוא רצה לקחת אותה אישה, כדי שהוא יהיה כאילו יהיה לו זרע המלוכה. היא עמתה לגג ואמרה, מהיום תדעו כולה, שמי שיגיד שהוא מזרע החשמונאים הוא ממזר, והוא לא יהודי. זה לא מזרע החשמונאים, וקפצה ומתה. הוא לקח אותה, שם אותה בתוך דבש, ושימר אותה אצלו, זה הורדוס. ובנה בתים, את בית המקדש מחדש, מה לא עשה? וואו וואו וואו, לא היה כמוהו. בנה את ירושלים מחדש, חומה חדשה, אפילו את הכותל המערבי, הוא הוסיף אבנים, עד היום נמצאים האבנים של הורדוס שם, שהוא הוסיף אותם. ואחר כך בעוונות הרבים, באו הרומאים, ישראל זה, מרדו ברומאים, באו הרומאים, החריבו את בית המקדש, ועד היום לא נושענו, אנחנו מחכים מתי נבשע. עכשיו כמה פרטים לגבי הדלקת נרות חנוכה, רבותיי. תדעו רבותיי שהמצווה היא להדליק את הנרות בדיוק בתוך חצי שעה של הזמן. מה זה חצי שעה? הגמרא אמרה עד שתכלה רגל מן השוק. הרמב״ם כתב, וכך כתבו כל הפוסקים, שיש לנו חצי שעה מתחילת הזמן. מתי זה תחילת הזמן? תדעו, יש שתי שיטות. שיטת הרמב״ם, כך נוהגים האשכנזים וגם התימנים, מיד בשקיעה. שקיעה היום זה 20 לפני 5, 20 ל-5 זה שיטת הרמב״ם. אבל אנחנו לא מדליקים ב-20 ל-5. דעת מרן השולחן ערוך, סוף השקיעה. סוף השקיעה בערך 18 דקות, 20 דקות אחרי השקיעה. למה אני אומר 20? האמת מספיק 18 ואפילו רבע שעה. אלא, אני צריך להגיד קריאת שמע. אז אדם מה יעשה? אם יכול להתפלל ערבית מוקדם, לפני כן. כבר ב-4, 4 ו-10, 4 ו-4, פלל ערבית. וילך לבית. ואז, כשיגיע 5 דקות ל-5, יאמר אל מלך נאמן, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ויגיד עד השם אלוהיכם אמת. עבר 2-3 דקות, הגיע כבר קרוב ל-5, אז לוקח את הנר ומדליק את הנרות. עכשיו מי שלא מצא מניין של ערבית, יכול להתפלל, תדעו, יכול להתפלל במנחה, נגיד הוא יתפלל במנחה בצהריים, אם יש לו מניין. בצהריים, נגיד בסביבות 12 ומשהו, אפשר להתפלל כבר מנחה, 12 ו-5 דקות. ואחר כך הוא יבוא את הכנסת אצלנו, מתפללים נגיד ב-4:30, 4:20, הוא יתחיל תפילת ערבית. ויעמוד איתם, איך שהחזן אומר קדיש, אתה תעמוד איתם עמידה. זהו. ואז הם מתפלל מנחה, אתה מתפלל ערבית. זה הכי טוב. זה, אני כך עושה, הולך אצל אשכנזים, מתפלל איתם, או יש אצלנו האמת לאחרונה, כבר בשנים האחרונות, מניין ספרדי, שמתפללים ערבית, סמוך לשקיעה, ואז נגמר הערבית, הולך לבית, נהיה כבר 5, אבל אמרנו שקיעת שמע לפני הזמן, אז אני 4:55,
תגיד אל מלך נאמן, שמע ישראל, את כל הקריאת שמע, ואחר כך תדליק את הנרות. למה? קריאת שמע דאורייתא, נרות חנוכה דרבנן. גם תפילת ערבית היא תדיר, תפילת הדלקת נרות אינו תדיר, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. אז כך יעשה. אמנם יש שאלה בהלכה, אם מותר לי להתפלל, למשל, הם מתפללים מנהה, אני אתפלל איתם ערבית, או הם מתפללים ערבית מוקדם, אני אתפלל איתם מנהה, כי לא התפללתי מנהה, באתי, אני רואה כאן, אומרים לא, זה המניין האחרון של המתפללים ערבית עכשיו, אני לא התפללתי מנהה, אני יכול להתפלל איתם. לפי ההלכה, אם התפילה זהה, זאת אומרת, זה ראש חודש שאומרים יעלה ויבוא, גם במנהה, גם בערבית, אני יכול להתפלל איתם. או שלא אומרים יעלה ויבוא, כמו הימים האלה, עכשיו, השבוע. אז אני יכול להתפלל איתם, אין שום בעיה. ואני אחר כך נשאר איתם, חזרה של מנהה, עונה איתם קדושה ועמדים והכל, ואני סיימתי ערבית. הם אומרים למנצח מגינות, אני אגיד שיר למעלות, עלינו לשבח, עלינו לשבח, יד לה, חנוכה שמח והולך הביתה. ואז מגיע לביתו. עכשיו אדם משתדל לפחות הלילה הראשונה להדליק בזמן. הזמן זאת אומרת 17:00, ויודיע לבני הבית, לאישה, לילדים, הבנים, הבנות, תדעו, יש מצווה, כמה שיותר יהיו בני הבית שם, יש בזה מצוות פרסומי ניסה. שגם עד כדי כך, לפי ההלכה, אם אני הולך בדרך ואני רואה איזה מישהו מדליק נרות חנוכה בחוץ, אשכנזים מדליקים בחוץ, אנחנו לא מדליקים בפנים, הם מדליקים בחוץ, אז הוא מברך, אני עומד, שומע את הברכות ועונה אמן, יש לי מצווה. זה נקרא פרסומי ניסה. גם בבית הכנסת מדליקים בין מנחה לערבית. לפני ערבית, אפילו מפנים ערבית מוקדם, נגיד מפנים ערבית היום, הם יכולים להתפלל ב-4 ערבית, אפילו 5:55 זה זמן ערבית. אז מדליק נרות של מחר, ומברך, ויוצאים את החובה, ואחר כך עוד פעם מברך בבית. עכשיו, בלילה הראשונה, יש לנו 3 ברכות. ברכה הראשונה, אשר קדשנו את אותה וציוונו להדליק נר חנוכה. לא כמו שברדיו שרים, להדליק נר של חנוכה, אין של. למה אין של? שימו לב, יש י"ג מידות רחמים, וכנגד זה כל מילה ומילה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, נהיה 6, נכון? אשר קידשנו במצוותיו 9, וציוונו 10, להדליק נר חנוכה, 13 מידות של רחמים מתעוררים באותו רגע. שידע האדם מה זה, איזה זכות זאת, על ידי ההדלקה. מחוץ זה עוד סודות, איזה דברים עמוקים יש לנו כאן בעניין של הדלקת נרות חנוכה. גם, רגע, שנייה. גם להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נון ח' למד. זה שם קדוש שאנחנו מכוונים בו כל בוקר בתפילה. נפשנו חיכתה לאדוני נון ח' למד. זה שם קדוש שהוא שומר עלינו. מה יש בשם הזה? הוא המספר שלו, כמה? 70? לא. לא 70. נון ולמד. 88, נכון? נון ולמד 88. הוא יוצא מהגימטריה, כמה יוצא 3 פעמים הוויה? 52 ועוד 26, 78, נכון? אה? נו? איפה 10? יפה מאוד. אז זה נון חית למד, זה 88, כי הוא יציל לך מפח יקוש, מדבר אבות. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. זה היה פעם
היה ילדים ישבו בכיתה אצל הרב, בטורקיה זה היה, והיו מפריעים, חנוכה, הוא צריך את הביתה. אז אמר להם הרב, אני אשאל אתכם שאלה, ואם תדעו לענות לי, אני משחרר אתכם הביתה. היה שם אחד פיקח חכם, אמר, מה השאלה? אמר לו השאלה, כמה נרות בסך הכל מדליקים כל השמונה ימים? כל השמונה ימים, שזה כולל הכל. אמר לו הרב, אמר לו התלמיד, הרב אני יודע, אף אחד לא ידע, אני יודע. אמר לו, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. הפח נשבר, תיקח פח, כמה זה פח? 88, חצי, 44. זה 44 נרות. זה כולל השמש. הם הנרות לבד 36. אם תספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, תחבר אותם, יצא 36. לא נרות, 36 נרות. תוסיף עוד 8 שמשים, יצא לך בדיוק 44. אמר לו, הפח נשבר, ואנחנו נמלטנו הלכה הביתה, שלום, והלך. למחרת בא, אמר לו, מה זה? אמר לו, חנוכה, ראשי תיבות. חטא נרות, והלכה כבית הלל. אמר לו, לא. חנוכה ראשי תיבות, חופש נעשה ונלך כולנו הביתה. אמר לו, זה פיקח. אז בקיצור הדברים, אז זה נון חט למד, שם קדוש, צריך לכוון בו באותה שעה. ולכן אם יגיד של, אז זה לא מסתדר. הברכה השנייה, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן, לא הוא בזמן הזה, לא. מה פתאום הוא בזמן הזה? בזמן הזה מה יש לנו עכשיו? כלום. אנחנו נמצאים תחת שלטון הערב רב. בימים ההם, בזמן הזה, בתאריך הזה, כ"ה, כ"ו, כ"ז, כ"ח, כסלו, בזמן הזה. ברכה שלישית שהיינו וקיבלנו והגיענו לזמן הזה. ברך. עכשיו, מי שלא ברך בלילה הראשונה שהיינו, או שלא הדליק, נגיד היה חוץ לארץ, היה חוץ לעיר, במדבר, בצבא, ולא היה לו נרות, ולא ראה את הנרות, ולא התפלל בית הכנסת, ולא הדליק, או בית הכנסת לא הדליק, ולא היה להם נרות. ובלילה הראשונה לא יצא ידי חובה, בלילה השנייה מברך שהחיינו. יכול לברך שהחיינו. עכשיו, צריך לדעת עוד כמה דברים שהם חשובים. הנרות, יש הבדל בין הספרדים לאשכנזים. אנחנו הספרדים נוהגים להדליק אותם בתוך הבית, בטפח הסמוך לפתח. נכון שהילדים אוהבים להדליק בחלון, כי זה למדו מאשכנזים, אשכנזים מדליקים בחלונות. תן להם שידליקו חנוכיה בחלון. אבל אתה, את החנוכיה שלך, תדליק בטפח הסמוך לפתח ושיהיה כהלכה. שיהיה, נגיד, המזוזה פה בצד ימין, אז פה בצד שמאל, בקיר הזה, אם יש קיר שהולך לאורך, בסדר. אם לא, אפילו לרוחב. בקיר הזה, שהוא כנגד המזוזה, ואז יש לי שלוש מצוות. כך כותב רב חי גאון בשאילתות. חוט המשולש לא במהרה ינתק. יש לנו נר חנוכה, מזוזה, שזה דאורייתא. ציצית על הבגד, שזה גם דאורייתא. ויש לי כאן נר חנוכה דרבנן, אלה שלוש מצוות מגנים עלינו. והחוט המשולש לא במהרה ינתק. זה כנגד ראשי תיבות צמח, צדי ציצית, מם, מם, מזוזה, חט חנוכה, צמח זה משיח, וצמח גמתא היא הצלחה. אנחנו לא אומרים בתפילה, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, את צמח דוד עבדך, משיח תתקנו, ואז על ידי זה לך הצלחה. לכן, כתב רבנו ארי, בליל שבת אתה לוקח את הכוס של הקידוש, אתה רוצה להצליח כל השבוע, תסתכל בו לפני שאתה מקדש, ככה, והיין, יין אדום, אז אתה רואה כמו ראי, אתה רואה,
ואז אתה רואה את המצח. מצח, אותיות צמח. מצח, תזכור, גמטריה הצלחה. ואז תצליח כל השבוע. אותו הדבר מוצאי שבת. מוצאי שבת, אתה לוקח את הכוס של ההבדלה, תקח אותו, תסתכל, ותגיד, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי. זכור, כי ראיתי, אני חוזר עוד פעם, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי. כי ראיתי פנים, אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי. שכחת? תגיד על דעת רבנו ארי. ותסתכל בבבואה שלך, ותברך. סברי מרנן ותגמור. מה עוד סידור אתה רוצה כעת של חנוכה גם? לא, לא, סידור רגיל. כשאנחנו ברכים על חנוכה, אז הרב... הבנתי מה אתה אומר. היוצא לפי הרב שאמר, הנה הראשון הוא יותר מהמנה השמיני? כן. עכשיו נסביר את הדברים. נפקה מינה, בכל הלילות תדעו, לילה שנייה, לילה ראשונה יש לי נר אחד, אבל כל הלילות, יש לי כל לילה מוסיף והולך. אז הנר הראשון שעליו ברכתי, הוא נקרא נר המצווה. הנר השני זה נר ההידור. אני לא חייב מצד הדין. מצד הדין, מי שאין לו שמן, מספיק כל לילה נר אחד שהדליק. ואז, עכשיו יש מצווה להדליק בשמן זית. למה שמן זית? שני טעמים עיקריים, יש הרבה טעמים. אחד, שהנס היה בזיתים, שמן זית. היה מה היה להם שם, הם מדליקים בשמן זית במנורה. ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור. טעם שני, הגמרא אומרת, שהוא דולק יפה. הוא הכי נמשך טוב אחרי הפתילה. אתה שם פתילה עם שמן זית, אם הוא שמן זית אמיתי. עכשיו שתדעו, היום, בעוונות הרבים, יש זיופים גדולים מאוד בשמנים. אפילו הרבנות שהם כאילו הם מפקחים, הם גם כן מתראים על זה, הם עצמם לא יודעים את האמת. השמן זית שעשו מזיתים, תראו, יש בשוק מוכרים, שמן זית בכל מיני קשרויות, גם של ספרדים, גם של אשכנזים. מוכרים לך ב-15 שקל, ב-20 שקל, ויש, אפילו אמר לי אחד היום, 2 ב-10 שקל. שתי בקבוקים ב-10 שקל. בקבוקים קטנים, זה הכל מזויף, אין בו שמן זית בכלל. עכשיו, לא רק זה, פה תדעו, במדינה פה הכל פרוץ. תקראו בספר חנוכה בציון, אני כתבתי שם, עשיתי מחקר עם איזה אחד שעובד מדען, שהוא יש לו קשר עם ארצות הברית, יש שם איחוד של המדינות של אירופה עם אמריקה, יש להם איזה חברה, שהם בדקו את השמנים, ואמרו ששמן זית הכי קשה לזהות את הזיופים בו, כי מערבים בו כל מיני דברים. עכשיו, זה לא שמן זית, כל השמן שמוכרים אותו, שמן למאור, תדעו, יש רבנים, מחילה מכבודם, הם לא יודעים מה שהם מדברים. מדברים בעל פה. בלי לחקור, בלי לדרוש. אני חקרתי ודרשתי וכתבתי את זה בספר. וביקשתי, בבקשה, מי שיש לו תלונות או ראיות נגד שהוכיח, יבוא ולכונה ונבחחה. ולא קיבלתי תשובה. הם טוענים שזה כן שמן, רק זה... שמן שמכיל חומציות, שקר וחזב, זה לא זית בכלל. וגם תדעו ערבים, אם קראו לכם שמן זית, זה לא שמן זית בכלל, זה מעורב עם 1001 דברים. ויותר מזה אגיד לכם, אפילו השמן של חברת שמן, אני ביררתי את זה, מכיל רק 70% שמן זית, 30% שמן סויה. והם, הרי שמן זית הוא לא מקבל תערובת, הם אונסים אותו, מכניסים חומר שכמו סופליטום, והוא מערב אותו יחד. אפילו רפול, אתם זוכרים את רפול עליו השלום,
היה מוכר שמן זית, אז הלך עיתונאי פעם אצלו לחווה לראות, וגילה שם חביות של שמן סויה. אז שאל אותו מה זה, אמר לו לא, זה לא העסק שלך, זה אני משתמש בזה לכל מיני דברים. בסוף התברר שהוא מערב, גם זה וגם זה, כי לא משתלם. גם זיתים, תדעו, לא כל שנה יש יבול כמו שצריך. יש שנים שאין אותו מספיק, כמו החיטים, כמו ענבים, גם כן זה קורה ככה, ענבים של יין, יש שנים שהן לא פוריות. אז הם מערבים, והם למדו לערב וכל הזמן מערבים. גם החברות הכי טובות מובחרות, תדעו, זה רק 70%. אבל לפחות יש לנו רוב שמן זית. היום ברוך השם יש שלנו של אבני איתן ברמת הגולן, אני הייתי שם כמה פעמים, ויש את הבחור היקר שלנו מוכר בחוץ בקבוקי שמן זית. תדעו, זה כל טיפה זהב. אני משתמש בזה גם לאוכל בבוקר, משתדל, היום לא יצא לי לאכול מזה. אבל זה שמן זית אמיתי, ואתה מדליק אותו ונהנה ומקיים מצווה כהלכה. עכשיו, אז אני חוזר. אם קורה בבית שלא הגיעו בשעה 5, לא נמצאים, מה אני עושה? אני מחכה. או אם אני יודע מראש שהם לא יהיו בשעה 5, אז מתי אתם תהיו? אני עושה, אני שואל אותם, בשבע, בשמונה, ויהיו כולם, אז מותר לאחר את הדלקת הנרות, בתנאי שיהיו כל בני הבית, כי כמה שיותר עוד אחד מבני הבית, בן איש, בן אישה, ואפילו ילדה קטנה, עוד לא הגיעה, אני אחכה לה, והם יבואו, ואני אדליק בנוכחותם. זו מצווה גדולה. אז אפילו שהמצווה היא לכתחילה בחצי שעה הראשונה, שזה אומר מחמש עד 5:30, אבל אם הם לא יהיו בבית, או יש כמה שלא יהיו, אחד או שניים שלא יהיו בבית, אני אחכה אפילו בשבע, אפילו בשמונה. אבל, ואותו דבר גם מה עושה בעל שהוא נמצא בעבודה, הוא נמצא בנסיעה, והאישה והילדים בבית, אז הוא יכול לצלצל, להגיד לאשתו, תדליקי את ותברכי עם הילדים, תכבדי להוציא אותי ידי חובה. והוא יוצא ידי חובה. הוא לא צריך לראות את הנרות. הוא לא חייב. והיא תדליק עליו, ואפילו הוא בחוץ לארץ. היא תדליק עליו פה, והוא יוצא ידי חובה שם. אבל אם אתה תספיק להגיע הביתה, והילדים יישארו כן ערים, כגון שהם ישנו בצהריים, או שהם יכולים להחזיק מעמד, אז הנה חינמה, תדליק אתה כדי שכולם יהיו נמצאים. אבל תמיד צריך לעשות שיקול דעת, באותו רגע לדעת להחליט מה נכון לעשות. אז זה כתחילה, שם את החצי שעה הראשונה, זה מצווה מן המובחר, לשעת רצון גדולה מאוד, תדעו, אדם באותה שעה יבקש רחמים בשמיים, מה שיבקש יענו לו. שערי שמיים פתוחים בחצי שעה הזאת. הוא בפרט בלילה הראשונה והלילה האחרונה. לילה הראשונה זה יום ראשון הקרוב בלילה, ויום ראשון שאחריו בלילה. זה נר השמיני. זה נר ראשון, זה נר שמיני. שער הלילות גם כן, חצי שעה ראשונה. בשבת מה אנחנו עושים? אין אפשרות, אז מדליקים לפני, משתדל להדליק חצי שעה, נגיד, לפני השקיעה, זאת אומרת, ב-4:10, לכתחילה. אפשר להדליק אפילו ב-5:55, אבל עדיף להדליק ב-4:10. ואם אפשר להתפלל מנחה קודם, ואם לא, אז אין דבר, תדליק ב-4:10, אתה כבר לבוש בגדי שבת, אחרי שאתה הדלקת נרות חנוכה, האישה תדליק נרות שבת, אתה הולך לבית הכנסת. פלא מנחה, ערבית, הכל, אבל בתנאי שהנרות יישארו דבקות עד שאתה חוזר. אז אתה צריך לשים שמן, כמות, זה לא הרבה. ושמן כוסית בינונית היא דולקת בשקט 1.5 שעה, שעתיים, אפילו יותר. ואם אתה שם נרות, נר מספר 10, זה יכול לדלוק. יכול לדלוק, אבל לא הקטנות האלה הצבעוניות.
ואז זה בליל שבת. מוצאי שבת מה הדין? אותו דבר. מוצאי שבת אנחנו נשתדל לסיים את התפילה, להתפלל ערבית מיד בזמן. מה זה הזמן? אפשר להתפלל ערבית 20 דקות אחרי השקיעה. זאת אומרת, ב-5 אפשר להתפלל ערבית, אבל לא לעשות מלאכה. 5:10 אני יכול להדליק אש. 5:10 אתה הולך לבית. עכשיו זה תלוי, איזה שיגעון של מישהו יבוא בבית הכנסת, יגיד, לא, עדיין לא יצאה שבת. נעשה לו. מסכנים, זה עמי ארצות. הגמרא אומרת, רב מצלה של מוצאי שבת בשבת. זאת אומרת, הרי היה פה פעם, לא יבוא ולא יהיה, מתי שסדאם חוסיין ימח שמו וזכרו, אתם זוכרים אותו? בית אבו אבו. הוא המנובל הזה, אז היו הולכים מוקדם להתפלל, לבית, לפני שיהיה לילה. בלילה הוא היה מתחיל לזרוק. אז בחנוכה, אתה יכול להתפלל, היו מתפללים ערבית במוצאי שבת, עוד בשקיעה מתפללים כבר ערבית, אבל לא עושים מלאכה. ואומרים, אתה חוננתנו, תפילה של חול ועדיין שבת. מותר. אחר כך אני הולך לבית, יצא, אני רואה את השעון. נהיה 5:10, אני עושה הבדלה, ומיד אחרי הבדלה מדליק נרות חנוכה. מי שנוהג רבנו תם, ינהג רבנו תם. מי שלא נוהג רבנו תם, אז יש לו כביש מהיר, כביש אגרה, הוא נוסע בכביש הזה. אז כל אחד לפי העניין שלו. אז זה הסדר. זה הסדר, תזכרו. ויש בחוץ את השמן זית הזה, שמן משובח מאוד. תעשו תנאי, מעכשיו. אנחנו עושים תנאי, ואני עושה תנאי בשבילכם. שהשמן שאני מכין אותו לחנוכה, אם יישאר לי, או באמצע החנוכה, אני רוצה להשתמש בו לאכילה, לטיגון, לבישול, לכל דברים אחרים, מותר לי, ואני מתנה מראש שזה לא קודש, לא מיוחד לחנוכה. וככה אתה שקט, מותר לך להשתמש בשמן בכל מה שאתה צריך. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. תזכו באמצע.